אני אושרית חדד, בת 22, פרמדיקית במד"א לכיש, בוגרת כפ"ם 4. באזור השעה 7-7:15 בבוקר אני פותחת אמבולנס טיפול נמרץ בתחנת מד"א בנתיבות. יוצאים מנתיבות לכיוון צומת תשובה, כל הדרך רצופה בגופות שמפוזרות על הכביש, אם זה חיילים, אם זה אזרחים ואם זה גם מחבלים. המון המון רכבים שרופים, המון דם, פיצוצים כל הזמן וכל הזמן קולות של ירי. אנחנו מתמקמים שם והצבא בעצם מוציא אלינו פצועים מהקיבוצים, אם זה חיילים ואם זה אזרחים. ממש עבדנו על הכביש, על הלונקות, יש לנו שם דיווח על כמות גדולה של חיילים, פצועים קשה. אנחנו נתנו להם טיפול ראשוני בשטח, היה חייל שהיה פצוע מאוד מאוד קשה, הוא היה ירוי כמעט בכל חלק בגוף שלו, הוא פשוט תפס לי את היד, אמר לי שהוא לא הולך לצאת מזה, וביקש ממני להגיד איתו שמה ישראל, תנסי למצוא את אשתי ואת הילדים, תגידי להם שאני אוהב אותם, שאני מתגעגע אליהם, ושעשיתי כל מה שאני יכול כדי לשמור עליהם. אז אנחנו באמת עושים שמה ישראל ככה בשטח. אנחנו נותנים לו טיפול ראשוני, ואנחנו בעצם מחבירים אותו למסוק של 669, כשהוא במצב מאוד מאוד קשה. בעבודה הזאת תמיד אמרתי שאנחנו שליחים של אלוהים. חברה מאוד טובה שלי, עמית מן, הייתה פרמדיקית בקיבוץ בערי. היא מעדכנת אותנו שהיא נמצאת במרפאת שיניים, יש איתה המון פצועים והיא לא יודעת מה לעשות. היא שומעת את הקולות של המחבלים בחוץ, באיזשהו שלב אנחנו מבינים שלכיתת כוננות שהייתה נגמרה התחמושת, לכן הם לא הצליחו לעצור כבר את המחבלים שהם הצליחו להדוף במהלך כל היום. אנחנו בעצם מתעדכנות כל הזמן עם המשפחה שלה. הן אומרות לנו שבשעה 2:15 עמית מעדכנת אותם, שהם ירו לה ברגליים, יצאו מהמרפאה, והיא לא חושבת שהיא תצא מזה. ביום שני בבוקר אנחנו מתקדמים כבר לכיוון ממש הכניסה לבארי, ואני מכניסה לשם את אחד החיילים, שולחת לו מיקום של המרפאה, תמונה של עמית מאותו יום, ובעצם מבקשת שימצא לי אותה. חוזר באמת אחרי כמה דקות ומעדכן אותי שהגופה של עמית ביחד עם הרופא שהייתה שם במהלך כל היום נמצאת במרפאה. עמית, אני כל הזמן אומרת שגם כשהיא הייתה בחיים, היא הייתה מלאך. אני מתגעגעת להכל בה, פשוט לבן אדם שהייתה. פשוט הייתה בן אדם מאוד מיוחד. אני קיבלתי החלטה עם עצמי שכל חיים שאני אציל, כל מטופל שאני מגיעה אליו, כל בן אדם שאני מצליחה לעזור לו, זה בעצם יהיה לעילוי נשמתה של עמית, ובעצם שאנשים ידעו מי.